ומה שאני עושה, את הדברים שאתם זורקים, אני הופך אותם לדברים יפים. 30 פחיות שתייה, 20 פקקים, ויש לזה גם סנרוף, המקליות על החול. ומאז אני נדבקתי בחיידק, ובכל שבוע אני מוציא דגל. אפילו את נהנית, תספרים את ציפי. אני יודע, עשיתי לך קצת מצב רוח, יופי, זו הכוונה שלי, להשכיח לכם את הדיכאון. יופי, אני שמח. האחרון זה המגן דוד, שאתם רואים את הצלע הימנית והעליונה עם תמונות החטופים, זה הספרה 7 לאוקטובר, והמגן דוד קטוע. עד שלא יחזרו החטופים והשבויים, אנחנו לא עם מגן דוד שלם. צריכים לקנות בסופר ומחלקים מעדן שמכיל בתוכו מעדן פרי, מכיל בתוכו 8 כפיות סוכר. כמעט כולם עומדים בתור ואוכלים בנחת, שרבע שעה קודם שתו קפה נטול סוכר ונטול הכל. הרצאה יוצאת מן הכלל, גלויה לתלפיות, נהניתי מכל רגע. כל לחי. תודה. ביחד. כל החברים שלי קיבלתי יופי. את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב. מכל החברים שלי קיבלתי את הכל. את החיוך נתן לי החבר הכי קרוב.